מה זה? אני תורמת למדינה במפעל הפיס, בצדקה. למה, מה הבעיה בזה שם פה? אני, אין לי בעיה, שיתרמו לחיילים. אני לא אוהבת את זה שפשוט חייל בוחר לקחת נשק וללכת לקרב. אני שוחרת שלום. אז אל תחי במדינה הזאת. אני הוצאתי פטור. אז אל תחי במדינה הזאת. אל תחי. אין שום בעיה, תהנו. אז אל תחי במדינה הזאת. אני חיה במדינה הזאת. אז אל תחי. אל תחי במדינה הזאת, את צריכה לשאול כמו כולם. אתם בוחרים ללכת לצד אילומינטי. אתם בוחרים ללכת בסיסטמה, לתמוך בסיסטמה של שילוש, שמפצלת אותנו לשלוש דתות. את חיה במדינה הזאת שהחיילים האלה מגינים על הצורה שלך. לא נכון. הם עושים מלחמות. את עושה מלחמות. יש לך אידיאולוגיה לא שפויה. לא, לכם. להתראות. אני פה שומר עלייך.